אנחנו אומרים בוקר טוב לדימה בולט, חייל בודד לשעבר, ממייסדי עמותת הישג ציוני, עמותה שתומכת בחיילים בודדים. אז קודם כל, אתה מורה לחינוך גופני בבית הספר חברותה, נכון? נכון. לא מדובר בעוד בית ספר רגיל. זה בית ספר מיוחד בעיניי. זה בית ספר נמצא במדרשת רופין, ושם חברותה. זה בית ספר שרק קיים רק שנה, ואנחנו ממש ככה בעיצומה, ואנחנו בהרשמה. זה בית ספר שבעצם הקימו אותו כמה אנשים מאוד נחמדים, מתוכם זה דרור אלוני, נורית מאייר, ענן אביטל, אנשים שתרמו הרבה מאוד למדינה ולחברה, והיום הם רוצים ככה גם לתמוך בחינוך. לאיזה כיתות לומדות שם? השנה אנחנו למדנו כיתות ט' וי', וגם בשנה הקרובה אנחנו גם מתכוונים להמשיך ט' וי', וכמובן להגדיל את ה... בית ספר צומח, י"א, י"ב. כמובן, וזה המטרה. עכשיו, זה לא בית ספר רגיל, למשל, אנחנו יודעים שיש מחנך אחד בכיתה רגילה, עם 40 תלמידים, אצלכם יש 2 מחנכים. נכון, מה שקורה בבית הספר שלנו ומה שמיוחד בו זה באמת כיתות קטנות, בין 15 ל-20 ילד בכיתה, 2 מחנכים לכל כיתה. זה בית ספר שהשנה זה רק 50 תלמידים, וכמובן אנחנו... 50 תלמידים בבית הספר? כן, זה רק שנה, כן? עכשיו, דרך אגב, בנושא הלימוד זה ממש לא מוכר בבית הספר שלנו, כי באמת הסביבה היא מאוד מאוד חמה, המטרה שלנו לאפשר לתלמידים, לתת להם את כל הכלים, כדי שבאמת הלמידה תהיה טובה ביותר, כך אנחנו גם... כיתה ט', כיתה י' זה עדיין חוק חינוך חובה, זה בית ספר ציבורי או פרטי? זה בית ספר פרטי, אבל שוב, חשוב מאוד להבין שמתוך כמעט חצי מהתלמידים, 50% מהתלמידים לומדים על בסיס מלגות. שאנחנו באמת, אנחנו כצוות פדגוגי, אין לנו מושג מי לומד על בסיס המלגות ומי לא, כך שאנחנו, כל תלמיד, מי שאנחנו בעינינו ראוי ללמוד בבית הספר, יש לו את כל הרצון, יש לו מוטיבציה והוא באמת מוכן להשקיע. אנחנו... שווה להגיש מועמדות, אולי נקבל מלגה. בהחלט, אנחנו עכשיו בימים אלו, אנחנו ממש מקבלים את התלמידים. אני חושב שכחלק מהשיטות המיוחדות שבהן אתם נוקטים, גם קואוצ'ינג נכנס לרשימה של האמצעים הלימודיים, נכון? תראה, נכון, קודם כל כמות התלמידים בהחלט מאפשרת להם גם בשעות אחרי צהריים לקבל איזשהו שיעורים פרטיים במקום בבית, אז אנחנו באמת מורים מאפשרים, אבל אני מרוב האהבה שלי למקצוע, ומרוב אהבה לילדים, אז ככה אני גיליתי איזשהו תחום חדש שבו אני פתאום מאוד מאוד אוהב לתרום את זמני, וזה אחרי שיחות אישיות עם כל תלמיד, אני מלמד בנים. אני הבנתי שבעצם אני יכול לעזור להם במשהו נוסף, וזה בעצם באותם שעות אחרי צהריים שהם נמצאים בבית. ביקשתי מכל ילד מי שמעוניין, וככה אני עובד בשיטת פינג פונג, זאת אומרת, אני נותן את הצד שלי, מחכה מצד שלו, כדי שבאמת לראות שהוא רציני ובאמת מעוניין. וקבעתי שיחות אישיות ופגישות אצלם בבית כדי לראות את הסביבה בה הוא חי, מקומות בהם הוא יכול להתאמן. ופניתי ככה אחד-אחד, התחלתי לבקר אותם בבתים, לבנות קבוצות בין התלמידים, מי שגר בסביבה, ונוצרו קבוצות בין 2 או 3 תלמידים, יש כאלה שבאופן עצמאי, ובניתי להם תוכניות אימון, מה שאני עושה באופן פרטי ככה עצמאי מחוץ לבית הספר, והם התחילו פשוט להתאמן בצורה כזאת שהם התחילו לשלוח אס-אמסים אחרי כל אימון, תגובות, תוכנית הלימודים, והגענו לתוצאות מדהימות. אני רואה את התלמידים שלי, יש לי תלמיד שירד 12 קילו תוך כמה חודשים, 3 חודשים, יש להם תלמידים שבקושי ככה בהליכה היו עושים 1.5 דקות, 2, היום מגיעים לחצי שעה יצאה ברצף מאוד... אז כך שאנחנו פתאום נוצר פה איזשהו קשר מאוד חם, בקיץ אנחנו מתכוונים להפעיל גם איזושהי תוכנית ככה, פגישות משותפות. הסיפור האישי שלך הוא בעצמו מיוחד. אתה עלית כחייל בודד, נכון? במדינת ישראל. כן, אני עליתי לפני 11 שנה לארץ, ואחרי שנה התגייסתי לחטיבת גולני. זאת אומרת, ידעתי שתמיד זה קרבי. לא סתם התגייסת לגולני, גם ויתרת על ספורטאי מצטיין על הדרך. כן, ככה זה, כן, על הדרך. האמת, אני עליתי לארץ כדי להמשיך להתאמן פה בנבחרת סייף, נבחרת ישראל בסייף, זה מה שהתעסקתי המון שנים, מעל 10 שנים, אבל איכשהו ככה מערכת חדשה, חיים חדשים, מדינה חדשה, ערכים חדשים, הספורט שונה, הביאו אותי למצב שהייתי צריך להחליט אחרי שנה שהייתי בארץ, הייתי צריך להחליט או שאני ממשיך בספורט בצורה מקצועית, או שאני מתגייס ועושה שירות משמעותי יותר, אז כך שבשיתוף החלטה לא עצמאית, אלא גם בעזרה של החברים שתמכו בי ואמרו, לך תעשה שירות משמעותי, זה מאוד יעזור לך במדינת ישראל. האמת שאני נזכר בסיטואציה כשקיבלתי חוברת הביתה, מאוד רציתי יחידה מובחרת, אבל קיבלתי חוברת הביתה, עם כל הייתי ממש פחות משנה בארץ, ואז שם כל מיני מילים כמו דובדבן, כמו שלדג, לא הבנתי בכלל מה זה, לא תרגמתי, הבנתי, לא, אני קרבי, אני רק... הוא חשב שזה קורס טבחות. כן, ואז ככה אני בעצם הגעתי לגולני. הוא בחר על פי הצבע של הכומתה שהכי הולם לו את צבע הפנים. ממש לא ידעתי לאן לבן לא טוב, אני לא הולך לחיל הים. זהו, אז הגעתי לגולני, ובעצם יצאתי לקורסנים, הייתי
מהמם, סיימתי בתפקיד מ"פ בסוף בילית 5 שנים בצה"ל, למרות שהגעת לשם בלי לדעת כמעט מילה בעברית. נכון, נכון, זה תהליך שככה, לא רק שזה, גם כחייל בודד, זה תהליך ממש לא פשוט, זה בעצם משהו שגרם לי לקבל החלטה, והם יחד עם כמה חברים שלי שגם היו חיילים בודדים בצבא, להקים עמותה אחד מהפרויקטים זה באמת תמיכה בחיילים בודדים. בזמנך לא היה את זה? לא הייתה עמותה שעזרה לך כחייל בודד? עכשיו, אחד מהפערים, מה שאנחנו גילינו, הפרויקט נקרא אח גדול. אח גדול, הכוונה, אנחנו מלווים, אנחנו 30 מתנדבים, כולנו חיילים בודדים לשעבר, זה גם בנים גם בנות. אנחנו מלווים חיילים בודדים היום, שהיום בצבא, מכיוון שהבנו שיש פער בין חייל בודד ובין אותם גופים ממשלתיים וגם פרטיים שרוצים לתמוך. זאת אומרת, אני נזכר כחייל בודד, ממש גם לא יהיה לי זמן, מכיוון שהשקעתי את כל זמני בצבא ובחיילים שלי, ובין אותם גופים שמוכנים ורוצים לעזור. למי אני מתקשר, למי אני פונה. צבא בהחלט, אין ספק, צבא מאוד עוזר ותומך, אבל היה חסר זה מישהו, האח הזה, שיכול לכוון אותי נכון, שיכול לתת לי את המילה הנכונה ואת ההכוונה. וזה בעצם אנחנו גילינו את הפער הזה, ואמרנו, זה המקום שבו אנחנו יכולים לתת את הפוש, ואנחנו עובדים היום מצוין, יש לנו מעל 70 חיילים בודדים, ואנחנו, ככה יש לי כמה חיילים שנפגש איתם ומלווה אותם, זה פשוט מדהים, תהליך שככה נותן לי, גם ממלא אותי המון. את מסתכלת היום על הבחור השרירי הזה, הסייף, הלוחם בגולני, את יודעת שהוא גם, זה, רוקד ריקודים סלונים? די! כן, זה... שוב, אני קורא לזה תרבות הגוף, זה פתאום באיזשהו לפני... הוא שולף ג'ירפות מהכובע, אז... כן, אני רוקד ריקודים סלונים, והתלמידים שבבית הספר בו אני עובד, ממש לא התכוונתי להגיד את זה בהתחלה. ככה אמרתי, קודם אני אבנה את דמותי כמישהו ככה יותר רציני ומקפיד על משמעת, אבל אחרי מספר חודשים כבר לא גמרו באינטרנט, וגם פתאום התחלתי לשמוע שוב, זה כמו מדינה קטנה, אז כולם יודעים הכל. ואני התחלתי ללמד גם את התלמידים שלי ריקודים סלונים, שאני חושב שזה אחד מהדברים היפים, לגבר זה רק מוסיף, אז כך שאחרי שמכיר אותי הם מבינים שבמיוחד בנים, בנות תמיד, כיתות והיו תמיד רוצות לרקוד, ותמיד כן, בנות מתרסקות מזה שאני שומעת שאתה רוקד ריקודים סלונים. לא יודע מתרסקות, אבל בהחלט מה שאני יודע, בטח ובטח לבנים, ככה שאחרי שהם הכירו אותי ומבינים שאפשר לסמוך עליהם וללכת אחריי, אז כך שלהם יותר קל היום לקום וללמוד משהו בריקודים סלונים, שזה בהחלט בעיניי זה מאוד מאוד מתקשר לאלימות, שזה פותר הרבה בעיות, תקשורת, מגע, דיבור נכון. אני כבר אומרת, אם לתת לגבר להוביל, אז שיהיה מ"פ בגולני. עמותת הישג ציוני, לסיכום, איך מגיעים לעמותה הזאת? זו עמותה, אני חושב שדרככם, כל מי שרוצה, באמת חושב שהוא יכול לעזור, אנחנו מאוד מאוד נשמח, כי אנחנו ככה, הכל בסיס התנדבות, אז בימים אלה אנחנו זקוקים גם לעזרה. דרככם תמיד אפשר למצוא, זה פרויקט גדול, תנועת הישג ציוני, אז כך שאנחנו נחבק את כל אחד. דימה, תודה רבה. תודה רבה. ודימה פנוי.